היי, אנחנו עושים את אתגל הרעיל עם במבה. אוקיי, ליאן, את תבחרי רעיל. אלון? תגידי שזה רעיל. סיימתי, כן. תורך. אסור לך להסתכל. זה... לא בחרת את אותו דבר שלי. יאללה. אוקיי. טוב, אז אני מתחיל? אבניהו. אז תתחיל אתה. אבניהו. נו, תתחיל אתה. בסדר. אוקיי. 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 וואי, לא יודעת. אוקיי. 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 אני רוצה לראות מה אתה עושה. לא, נפסלת. לא, זה היה שלי. מה? זה?